לכם איך אני מאפרת ימית לאיפור יום, וככה תוכלו לקחת טכניקות קטנות וקצרות לאיפור בסיסי ואיך לצאת לעבודה קצת יותר יפות. ואחרי זה אנחנו פשוט נשנה את האיפור וניצור מראה יותר ערב. אני שמה קרם פנים כבסיס למראה אחיד וליצור לחות על האור ולרכך את האור כמה שיותר כדי שהבסיס המקאפ יהיה לח ונעים ולא גושי. לאחר מכן אני שמה פריימר כדי ליצור גם מראה אחיד ולסגור יותר נקבוביות, וגם יש פה מקדם הגנה. אני לוקחת מקאפ ומערבבת כדי להגיע לגוון הכי דומה לדוגמנית. אני לוקחת מקאפ קל על מנת ליצור הצללות לדוגמנית ולהדגיש את קרבי הפנים שלה. טיפ טוב, על מנת להחזיק את המקאפ ליותר זמן חייב לקבע אותו עם פודרה. פודרה זה בעצם אבקה יבשה שבעצם מקבעת את המראה הרטוב. עם ברונזר אני מחזקת את ההצללות. לאחר מכן אני משתמשת בסומק לתת קצת גוון יותר בהיר. אני משתמשת בפריימר בעיניים בשביל לתת בסיס לצלליות. על מנת ליצור מראה טבעי אני משתמשת בצלליות טבעיות. אני ממליצה להשתמש בעיפרון לבן על מנת להגדיל את העיניים. על מנת לקבע את העיפרון בתוך העיניים אנחנו ניקח מברשת ונניח צללית באותו גוון. מסקרה אני שמה מכיוון העין כלפי חוץ בתנועה עיגולית. טיפ טוב לפתוח את המסקרה, לעקם את המקל, ככה זה נותן מראה של צורת רש ומאפשר לך לשים מסקרה בלי להתלכלך מסביב. מומלץ למרוח לחות לשפתיים לפני האודם על מנת שהאודם ימרח בקלות יותר וייתן מראה אחיד. בכדי להדגיש את השפתיים אני משתמשת במסרטט שפתיים. כעת סיימנו את איפור היום ועכשיו נשדרג אותו לאיפור ערב. טיפ טוב, בכדי לא ללכלך את בסיס המקאפ ניתן לקחת פודרה בתפזורת ולהניח מתחת לעיניים על מנת לאפר את העין בצבעים קיים בלי ללכלך את המקאפ. בכדי ליצור מראה יותר מאופר אנחנו ניקח צלליות קהות יותר ונדגיש בקצה העין. בסיום התהליך ניקח מברשת וננפה את האבקה. על מנת ליצור מראה יותר חגיגי, אני ממליצה להשתמש בריסים אחידים, זה נותן מראה יותר אחיד, יותר עדין, ככה שאם נופל חס וחלילה ריס, אף פעם לא יראו את זה. את האיילנר נניח מעל קו הריסים על מנת להבליט את העיניים וליצור מראה יותר חתולי. האיילנר עוזר לנו גם להסתיר את ההדבקה של הריסים ולתת מראה אחיד וחיבור בין הריסים. ליצור מראה זוהר יותר, אנחנו נשתמש בשימרים באזור הרכות ובאזור עצם הגבה. נשים פודרה על מנת ליצור עמידות וכבסיס לאודם שאני אניח. לקחתי אודם בגוון האור על מנת ליצור מראה טבעי כי את העיניים כבר הדגשנו. ניתן לשדרג את המראה עם צמות בשיער או זר חגיגי. בכמה שלבים פשוטים קיבלנו מראה יותר זוהר ויותר חגיגי. אוקיי בנות, טיפ אחרון, להמשיך לנסות ולתרגל ושיהיה לכן בהצלחה.